טוב, בוקר טוב לכולם. אנחנו בשבוע שעבר התחלנו את מלכים ב' פרק י"ח. דיברנו על חזקיהו, הראינו את ההבדלים שהיו בינו לבין אחז, גם מהבחינה הרוחנית, גם מהבחינה הגשמית, בעוד שאחז סגר את בתי הכנסיות, בתי מדרשות, וביטל את עבודת בית המקדש, ובעקבות ההתנהגות שלו והחטאת הרבים שלו, אז לכן באו עליו מלך ארם, מלך ישראל, נלחמו בו ושבו ממנו, ואחר כך הוא השתעבד למלך אשור. חזקיה, שהיה ההפך הגמור ממנו, הרבה תורה בישראל בצורה יוצאת מן הכלל, עד שלא היו תינוק ותינוקת מדן ועד באר שבע, שלא היו בקיאים בהלכות טומאה וטהרה, זכה גם להשתחרר מהעול של מלך אשור וגם להילחם עם הפלישתים, כמו שראינו בפסוק ח', להילחם, לכבוש, לנצח, ובסופו של דבר, בהמשך הפרק נראה איך שבא סנחריב לכבוש את ירושלים, ובסוף נפל שדוד הוא וכל צבאו. כל זה כדי להראות לנו מה קורה כשהולכים עם הקדוש ברוך הוא, לעומת מה קורה כשלא הולכים עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים אדם חושב שהוא יעשה מה שבא לו והכל יהיה בסדר, אבל לפחות בתקופה ההיא שההנהגה הייתה הנהגה של גילוי פנים, אז כמו שהניסים היו גלויים, אז גם השכר והעונש היו גלויים והיו בלי המתנה, ולכן ברגע שאחז סטה מדרכי התורה והחטיא את הרבים, אז גם נתקצרו ימיו וגם נשתעבד למלך אשור וגם הוכה על ידי מלך ארם ומלך ישראל, ולא יצא לו מזה רווח מכל מה שהוא עשה. לעומת זאת חזקיה, שהלך בדרך התורה והרבה תורה, וכמו שראינו שהצליח להסיר את הבמות שבמשך כל מאות השנים שהייתה מלכות דוד קיימת, תמיד נאמר העם מזבחים ומקטרים בבמות, זה דבר שלא הצליחו אף אחד לפניו להסיר אותו, זה דבר שהוא עשה וגם שהרס את כל האשרות, את כל עבודת הבעל שהייתה, וגם כיתת את נחש הנחושת שהיו עובדים לו, והחזיר את כל מה שהיה בבית המקדש, טיהר את בית המקדש, ועשה פסח גדול לכלל ישראל, גם לאותם שבטים שעדיין לא גלו בזמנו, כי הם גלו רק בשנה השישית. אז כיוון שהוא הרבה תורה והרבה רוחניות והלך עם הקדוש ברוך הוא בצורה מוחלטת, אז לכן כשהגיע סנחריב כדי לכבוש את ירושלים, אז חזקיהו לא היה צריך לעשות כלום. הוא הסתפק בכך שהוא ישן במיטתו, והקדוש ברוך הוא הביא מלאך והרג את כל צבאו של סנחריב, ונשארו רק כמה אנשים בודדים כדי שידעו שאם הקדוש ברוך הוא לא מתעסקים, ואם הקדוש ברוך הוא כן מבקש שילכו איתו ואנשים הולכים איתו, אז אין אפשרות שיבוא מישהו שיהיה חזק, שיהיה גדול, שיהיה אדיר, שיכבוש הרבה ממלכות, לא משנה עם כמה צבא הוא מגיע, עם כמה נשק הוא מגיע, למרות שהכוחות בכלל לא היו, כן, יחסיים. הוא אמר לכל הצבא שלו, יריקה אחת מכל אחד וירושלים תובעת ברוק של כולם. לא צריך אפילו לבזבז אפילו כלי נשק אחד, בשביל מה, לא חבל. אבל הקדוש ברוך הוא, ברגע שהוא רוצה, מלאך אחד בא, הוא מפיל את כולם חללים, והמלחמה הסתיימה עוד לפני שהתחילה. אנחנו בשבוע שעבר ראינו בדברי הימים איך חזקיה טיהר את בית המקדש אחרי שכשהוא עולה למלכות הוא מספר לכהנים וללוויים את הדברים הרעים שעשה אבא שלו, שסגר את דלתות האולם, קיבה את הנרות,
לא הקטירו קטורת שם, לא הקטירו קטורת בבית המקדש, לא העלו עולה, לא היו קורבנות, ולא רק ש... לא רק שלא העלו עולות וקורבנות וקטורת, גם הלכו וחקקו על הקירות כל מיני ציורים של עבודה זרה. רצו, וגם העמידו שם המזבח ועליו הקריבו כל מיני קורבנות עבודה זרה. ואמר להם חזקיה, שאתם רואים מה קרה, כמה סבל עבר עלינו בתקופה הזאת של אחז, כמה המצב הגשמי של עם ישראל היה בשפל המדרגה. לכן אמר להם חזקיה שעכשיו הוא רוצה לתקן את המעוות ולחזור בחזרה לברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל, לטהר את בית המקדש, להחזיר את העבודה למקומה, ולא רק לטהר את בית המקדש ולהחזיר את העבודה למקומה, אלא לקרב את כל בני ישראל לאבינו שבשמיים עד כמה שניתן. וזה אומר שאם יש לו אפשרות לבוא ולבער את כל הדברים שהיו מסתובבים אצל עם ישראל, העשירות, הבעלים, הבמות, אז בכולם הוא טיפל בצורה יסודית. ולא רק שהוא טיפל בכל הדברים האלה של העבודה זרה בצורה יסודית, אלא גם דאג להרבות תורה בישראל, נעצר בבית המקדש, כמו שאומרים חז"ל, ואמר שכל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב, וזכה שנאמר עליו, וחובל עול מפני שמן, חובל עולו של חזקיה, של סנחריב, מפני שמנו של חזקיה, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. אז בשבוע שעבר קראנו ככה ממש במהירות, קראנו מדברי הימים ב' את פרק כ"ט ואת פרק ל', כ"ט ול', שם בפרק כ"ט מסופר על חידוש עבודת בית המקדש. כתוב כאן שהם התחילו לעשות את הטהרה של בית המקדש בראש חודש ניסן, ואחרי 8 ימים הם הגיעו עד לאולם ולהיכל, ואחר כך הם המשיכו הלאה עד שסיימו את הכל ב-16 בניסן. ואז הם אמרו לו, תיארנו את הכל, סידרנו את הכל, ארגנו את הכל, עכשיו אפשר לבוא להקריב את הקורבנות, כי כל עוד שהיו חקוקים שם כל מיני צורות של עבודה זרה על הקירות, אי אפשר לבוא ולהקריב קורבנות. זה תרתי דשתרי, זה דבר בהיפוכו. לכן קודם כל היו צריכים להוציא את כל השיקוצים והגילולים וגם את הציורים שהיו על הקירות, את הכל להסיר, ואז אחר כך התחילו להקריב את הקורבנות. ואז נאמר כאן בדברים עם בית פרק כ"ט שהביאו 7 פרים, 7 אלים, 7 כבשים ו7 שעירי עזים לחטאת, כי היו כאן 7 שבטים בסך הכל, 5 כבר גלו, ראובן, גד, חצי שבט מנשה, זבולון ונפתלי, גם אם לא גלו לגמרי, אבל רובם ככולם, ולכן נשארו פה 7 שבטים, ועליהם הביאו 7 שעירי עזים לחטאת. ומספר פה איך שכולם שמחו והריעו, והיו פה מצילתיים, נבלים, כינורות, חצוצרות, ושמחו כולם, ואמרו את כל מה שנאמר, מה שאנחנו אומרים כל בוקר, הודו להשם קראו בשמו, עד בנביאי אל תראו. כל הדבר הזה היו אומרים אותו כל יום, היו אומרים אותו כל יום בתמיד של שחר, ובתמיד שבין הארבעים היו אומרים את ההמשך, משירו להשם שמה, עד ויאמרו כל העם אמן ואלה להשם, את הקטע הזה היו אומרים בתמיד שבין הארבעים. אז חידשו את העבודה של בית המקדש, אמרו את הפרק הזה, והייתה שמחה גדולה, וכולם הביאו תודות, וסבחים. אומר פה שהביאו 70 פרים ו100 אלים, 200 כבשים, והביאו גם, הקדישו גם 600 בקר ו-3,000 צאן. ואומר, כל זה היה עבודת בית המקדש. אחר כך אומר ששלח חזקיה אגרות לכל בית ישראל, לא רק ליהודה ובנימין, אלא גם לשבטים האחרים שעדיין נשארו כאן בארץ ישראל ועוד לא גלו, והזמין את כולם לבוא לבית המקדש לעשות פסח המוני ברוב העם. אומר פה שכתוב, ויבעץ המלך ושריו וכל הקהל בירושלים לעשות הפסח ביום השני, כי לא יכלו לעשותו בעת ההיא, כי הכהנים לא התקדשו למדי והעם לא נאספו בירושלים.
וישר הדבר בעיני המלך ובעיני כל הכעס. זאת אומרת, החליטו להעביר את חג הפסח לפסח שני, כי לא היו מספיק כהנים שיוכלו לשחוט את הכבשים בשביל קורבן הפסח, ולכן העבירו את הכל לפסח שני, ואנחנו בהמשך נראה פה שהדברים לא היו כל כך פשוטים. אחד מהדברים שחז"ל לא הודו לחזקיה, זה היה בעניין הפסח הזה, לא בעניין העשייה של הפסח, אלא בעניין התאריך שלו, אבל זה בהמשך. ואז הוא אומר שהעבירו כל בכל ישראל מדן ועד באר שבע לבוא לעשות פסח, ובאמת היו כאלה שלא רצו לבוא, מאפרים, מנשה ומזבולון, אבל היו אנשים משבט אשר ומשבט מנשה ומשבט זבולון שכן הסכימו לבוא לירושלים, וגם אומר פה יהודה בנימין, גם הם עלו לבית המקדש ועשו את חג הפסח ברבעם. אומר כאן שאת כל הבמות שהיו בירושלים לשם השם ואת כל העבודות הזרות שהיו גם בזמן אחז שהיו זובחים לעבודה זרה, את הכל סירו והשליחו לנחל קדרון. ואומר כאן ששחטו את הפסח ב-14 לחודש השני. רק אומר שהיו הרבה הרבה אנשים בקהל שהיו טמאים, ולכן הם אכלו את הפסח בטומאה. אומר פה כי מרבית העם רבת מאפרים ומנשה יששכר וזבולון לא יטהרו, כי אכלו את הפסח בלא ככתוב, כי יתפלל יחזקיהו עליהם לאמור, אדוני הטוב יכפר בעד. כאן אומר בהמשך שיחזקיה התאמץ בכל אפשרויות שהיו לו כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא וגם מקרב את עם ישראל. ואומר כאן שבני ישראל עשו את חג המצות שבעת ימים בשמחה גדולה, מעלים מהשם יום יום, הלוויים והכהנים, בכלי עוז להשם. ואחר כך אומר, עשו עוד שבעה ימים של שמחה, על זה שהם הצליחו להחזיר עטרה ליושנה ולעשות את חג הפסח שוב בציבור. וכמו שאמרנו בשבוע שעבר, היו הרבה אנשים שבשבילם זה היה הפסח הראשון אחרי יותר מ-200 שנה של ניתוק מוחלט מבית המקדש, אחרי שירבעם וממשיכי דרכו העמידו במשך יותר מ-200 שנה משמרות בדרכים כדי שבני ישראל לא יעלו לירושלים. אז ליהודה ובנימין זאת הייתה הפסקה של כמה שנים בזמן שאחז מלך פה בירושלים, אבל להרבה אנשים שבאו משבטים אחרים שהיו מנותקים בפייה במשך כל השנים האלה, אז מסתבר שבשבילם זאת הייתה התרגשות גדולה שאחרי יותר מ-200 שנה פתאום באים וחוזרים בחזרה למקום המוכר וחוגגים ביחד עם כל עם ישראל את חג הפסח, למרות שזה היה פסח שני וזה לא היה ממש הזמן שכתוב בתורה, אבל לפחות היה פה שיתוף, ניצלו מאיסור כרת, בסך הכל כל מי שיכול להקריב קורבן פסח ולא מקריב זה חייב כרת. כמעט המצווה היחידה שקשורה לאכילה, שמי שלא עושה אותה, כן? לא שהוא עושה עבירה, אלא שהוא לא אוכל, כן? חוסר האכילה של קורבן הפסח זה חובת כרת, כן? אפילו אם הוא יאכל מצות ולא יאכל חמץ, כן? העניין שלא לאכול חמץ זה דבר אחד, כן? אבל יש עניין שאדם שיכול לאכול קורבן פסח ולא אוכל, חייב כרת, ואין הבדל בין גברים לנשים בנקודה הזאת, אלא אם כן מדובר בחולה או בקטן ומישהו שלא יכול לאכול כזית, זה באמת הנוסח המן הפטרי, אבל זאת כמעט המצווה היחידה של איסור כרת שבזה שלא אוכלים אז יש פה חובת כרת, אז ניצלו מהאיסור הזה. ואומר כאן שעשו שמחה גדולה עוד שבעה ימים. אומר שחזקיהו מלך יהודה הרים לקהל 1,000 פרים ו7,000 צאן, והשרים הרימו לקהל 1,000 פרים וצאן 10,000, והתקדשו כהנים לרוב, והסמכו כל קהל יהודה והכהנים הלוויים וכל הקהל הבאים מישראל והגרים הבאים מארץ ישראל והיושבים ביהודה. כן, הייתה שם שמחה גדולה. ואומר פה, ותהי שמחה גדולה בירושלים, כי מימי שלמה בן דוד מלך ישראל לא הייתה כזאת בירושלים. כי מזמן רחבעם כבר נחלקה מלוכה, כבר הפסח כשהתקיים בירושלים כבר התקיים בצורה מצומצמת, לא עם כל ישראל אלא עם
חלק קטן מאוד מעם ישראל, רק עם יהודה ובנימין. אז לכן הייתה שמחה גדולה, הייתה התרגשות גדולה, שסוף סוף, למרות שחלק נכבד מעם ישראל כבר לא נמצא על אדמתו בגלל הגלויות שכבר קרו, עד זמנו של חזקיה, אבל לפחות שארית הפלטה הספיקה עוד לחגוג את חג הפסח לפני הגלות האחרונה. וכאן בפרק למד א' אומר שאחרי שנגמרו כל החגיגות וסיימו לחגוג את חג הפסח ואת הימים שאחריו, אז אומר שיצאו כל ישראל הנמצאים לערי יהודה וישברו המצבות ויגדרו האשרים וינתצו את הבמות ואת המזבחות מכל יהודה ובנימין ובאפרים ומנשה עד לחלה וישובו כל בני ישראל איש לאחוזתו לעריהם. וכאן אומר שחזקיהו החזיר את כל העניין הזה של המשמרות, משמרות כהונה, משמרות לוויה, והיה גם מממן להם את כל העולות והקורבנות של הציבור, כן? קורבנות שהיו צריכים, קורבן תמיד, מוספי שבת, מוספי ראש חודש, מוספי החגים, כל זה היה מאוצר המלוכה. זה לא היה מוטל על הכהנים לדאוג לכסף בשביל הקורבנות האלה, אלא הקורבנות האלה של החובה שהיו בבית המקדש, קורבנות תמיד וקורבנות המוספים בשבתות, בראשי חודשים ובחגים, כל זה היה מכיסו של המלך, כמו שהיה בזמן שלמה המלך, כן? הייתה פה תקופה קצרה של חזרה לימים הטובים, כמעט כמו שהיה פעם, כמעט. למה כמעט? כי כמו שאמרנו, חלק מעם ישראל כבר לא היה כאן. ואומר פה גם כן שהוא ביקש מהעם שיתנו תמיכה יותר רצינית לכהנים וללוויים, כן? כדי שיוכלו לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי לדאוג לפרנסה. אז הוא אומר, וכפרוץ הדבר, הרבו בני ישראל ראשית דגן, תירוש, יצהר ודבש וכל תבואת שדה ומעשר, הכל לרוב הביאו. כן, הביאו ככה בעין יפה, בעין טובה, תרומות, מעשרות, מתנות כהונה וכל מה, וגם מה שמגיע ללוויים, כדי שהכהנים והלוויים יוכלו לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי לדאוג למצב הכלכלי. אומר פה שהביאו ערימות ערימות של תבואה ושל דברים אחרים כדי להביא את זה לכהנים. בחודש השלישי החלו הערימות לסוד, ובחודש השביעי קילו, כן, היה מסיוון עד תשרה, כן, אספו חבילות חבילות של תבואה ושל כל מיני דברים אחרים שראויים למאכל, כדי שיהיה לכהנים ולוויים ממה יתפרנס. ויבואו יחזקיהו והשרים ויראו את הערימות ויברכו את אדוני ואת עמו ישראל, כן, ראו את כל הדברים האלה ו... ברכו את הקדוש ברוך הוא שנתן בליבם של ישראל להפריש תרומות ומעשרות בעין יפה לכהנים וללוויים. ואחר כך הוא אומר שגם שאל חזקיהו על הכהנים ועל הלוויים ועל הערימות, ראה שיש פה יותר מדי אוכל והתפלא איך זה יכול להיות שנשאר כל כך הרבה אוכל, הרי יש הרבה כהנים ולוויים שצריכים לאכול וזה נראה שאף אחד לא נגע באוכל פה, כאילו הכל נשאר כמו שהיה לפני כן. אז אומר פה הפסוק שאמר לו עזריהו הכהן, שהיה אז הכהן הגדול, אמר לו, מאחל התרומה להביא בית אדוני, אכול ושבוע ועותר עד לרוב, כי אדוני ברך את עמו, והנותר את העמון הזה. אמר לו, פה התקיימה ברכת השם, כמו שכתוב, ואכלתם לחמכם לשבוע, אוכל כמעה ומתברך במעב. לא היו צריכים לאכול כמויות, מכיוון שעם ישראל הלכו בדרכי התורה, כן, כמו שאנחנו נראה בפרשה, אם בחוקותיי תלכו, את מצוותיי תשמרו, כן, אז אומר, ואכלתם לכם לשבע וישבתם בבטח בארצכם. אדם לא צריך לאכול כמויות בשביל להיות שבע, יכול לאכול כמעה, וזה מתברך במעב. מצד שני, יכול אדם לאכול הרבה הרבה, ועדיין להרגיש שהוא רעב. אז מה עדיף, שיאכל מעט וירגיש שבע, או שיאכל הרבה וירגיש רעב? אז אם הוא רוצה שיראו שיש לו הרבה אוכל, אז בסדר, שיאכל הרבה וירגיש רעב. אבל אם הוא לא אכפת לו מה אנשים אומרים ואיך הוא נראה בעיני האנשים, יכול להיות שאנשים רואים שיש לו מעט, אבל המעט הזה בשבילו מספיק, למה?
הצדיק אוכל לשבע נפשו, ובית הרשעים תחסר. ראינו בשיעורים הקודמים, כן, על פקח בן גמליהו, שהגמרא אומרת שהיה אוכל 40 שאה גוזלות בקינוח סעודה, ועדיין לא היה שבע. וזה אומר מגורת השם בבית רשע. כן? אז זאת אומרת, הייתה לו כללה במעיים. אוכל ואוכל ואוכל ואוכל, ולא שבע. מצד שני, חזקיה אכל ליטרה ירק, והיה מספיק לו. היה מספיק לו, והיו עד כדי ככה, אנשים רואים אותו ותמהים, אומרים איזה מלך זה שאוכל כאלה דברים פשוטים, מה הוא אוכל כל כך מעט, מה הוא אוכל כאלה דברים, שאוכל בשר, דגים, כל מיני מטעמים, כמו שהיה אצל שלמה, מה הוא אוכל ככה ירקות, זה לא מלך רציני, זה לא מלך רציני, התגעגעו לפקח בן גמליהו ולאחרים שהיו בזמנו של מלך ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא לישעיה שיגיד להם, אתם רוצים מלך רציני, אני אביא לכם מלך רציני, אני אביא לכם את סנחריב פה, יעלה פה ויכבוש פה חלק נכבד מארץ ישראל ויגיע עד לירושלים. ואז תחשבו פעם שנייה אצל מי עדיף להיות, אצל חזקיה או אצל פקח בן גמליהו. בסופו של דבר, כמו שנראה, שבאמת סנחריב וכל צבאו נפלו שדודים לפני חזקיה בלי שהוא ינקוף אצבע. אז כאן הוא ממשיך פה בדברי הימים ב' פרק ל"א, הוא אומר שסידרו שם את כל העניינים האלה של התרומות, לשים אותם בבתים מיוחדים למי שצריך, ששם זה יישמר, וסידרו את כל המשמרות של הכהונה והלוויה, ונתנו, כן, את האוכל לכל הכהנים והלוויים שהיו נמצאים בערים השונות, היו ערי הכהנים, ערי הלוויים, כל אלה קיבלו את כל מה שצריך. בקיצור, עם ישראל הייתה לו תקופה של עדנה, ממצב של ניתוק מוחלט מבית המקדש, ממצב של סגירת בתי כנסיות, בתי מדרשות, ביטול העבודה של בית המקדש, עבודה זרה בכל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן. בזמן חזקיה המצב התהפך מהקצה אל הקצה, בית המקדש חזר להיות תל תלפיות לכל עם ישראל, חזר להיות מגדלור של שפע רוחני וגשמי, הכהנים והלווים חזרו לעבוד בית המקדש, הקורבנות הוקרבו כסדרם, הכהנים והלווים קיבלו את מתנות הכהונה ואת מתנות הלוויה, התורה התרבתה בקנה מידה שלא ניתן לתפיסה, בכל אתר ואתר הקטנים והגדולים היו בקיאים בכל חלקי התורה, וביחד עם השיפור ברוחניות הגיע גם השיפור הגשמי, עד כדי כך שאכלו כמעה והתברך במאיהם. וראינו גם בשבת האחרונה, כן, שהתורה אומרת מצד אחד נתנה ארץ פריה ואכלתם לחמכם לשובע וישבתם לבטח עליה, אחר כך נאמר וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, אין לו נזרע ולא נוסף את תבואתנו, ואז נאמר וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השביעית, בשנה השישית סליחה, ועשת את התבואה לשלוש השנים. אז שואלים המפרשים, מצד אחד אתה אומר נתנה ארץ פריה ואכלתם לחמכם לשובע, מצד שני אתה אומר וציוויתי את ברכתי לכם, אז מה הולך פה? יהיה לחמכם לשובע שיוכל כמעה ויתברך ממעיים, או שתהיה כמות שמספיקה לשלוש שנים? ספורנו אומר על המקום שזה תלוי לפי האמונה שיש לאדם. ברגע שהאדם מאמין בקדוש ברוך הוא אמונה שלמה, שהוא זן והוא מפרנס ולא דואג מה יהיה איתו בשנה השביעית, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו בשנה השישית כמות קטנה, כמות רגילה, אבל יאכל כמעה ויתברך במעיו. ולכן הכמות הקטנה שיש לו בשביל שנה אחת תספיק לו לשלוש שנים. לא יצטרכו לתת לו כמות גדולה, לא יצטרך להביא עוד מחסנים כדי להכניס את כל התבואה, כי עכשיו יש לו תבואה לשלוש שנים, אלא הוא יסתפק במעט שיש לו, והמעט הזה יתברך לו לשלוש שנים. הוא יאכל כל פעם קצת, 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 ויספיק לו עד שיגיעו לזרוע ולקצור תבואה חדשה בשנה השמינית. אבל אם אדם מתחיל לומר, אין לו נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, מה יהיה איתנו? אז אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אתה, יש לך ספקות באמונה, אז אני לא אעשה לך נס כזה שתהיה לך כמות קטנה ותתברך במעיים, אלא תקבל כמות גדולה שתספיק לך
לשלוש שנים. מה אומר? כן, לכן צריך הרבה מחסנים, כן, זה אומר, ויש להם מפני חדש תוציאו, ובקיצור, יהיה לו הרבה, אבל הוא יצטרך להסתדר עם זה, תהיה לו ברכה, אבל תהיה עלייה וקוץ בה, מצד אחד יהיה לו הרבה מה לאכול, מצד שני הוא יצטרך לדאוג למקום להכניס בו את כל התבואה. אז שוב, הכל תלוי ברמה הרוחנית של האדם, בחיבור של הקדוש ברוך הוא, באמונה של הקדוש ברוך הוא. יכול אדם אחד להאמין בקדוש ברוך הוא, לקבל מעט, וכביכול יגידו איך זה כל כך מכובד הקדוש ברוך הוא מקבל כל כך מעט. לא, מקבל מעט, אבל המעט הזה יש בו ברכה. מצד שני, אדם שהוא פחות מאמין, מאמין, אבל יש לו ספקות, חששות, מה יהיה, שנה שישית אני עדיין עוד אוכל, שנה שביעית אני לא עושה שום דבר, שנה שמינית עד שנגיע לזרוע תבואה חדשה, מנוחה בינתיים. אמר, אתה דואג יותר מדי, טוב, טוב, בוא ניתן לך הרבה. ויהיה לך ככה עד השנה השמינית, ותסתדר עם כל מה שאתה צריך, תתחפש לך מקומות לשים את האוכל, אבל יהיה לך מה לאכול. אז... כן, ביובל עוד שנה, נכון, כן, רש"י אומר, שמה שנאמר עד השנה התשיעית זה בשנה רגילה, אבל בשנת היובל, נחינמה, יש לך עוד שנה שהיא נוהגת בכל העניינים של השמיטה. אז כאן אנחנו רואים שבאמת חזקיה עשה מהפכה גדולה, ובאמת יש פה דבר שצריך להבין. מצד אחד כתוב שחזקיה בשנה הראשונה, באחד לחודש הראשון בשנה הראשונה במלכותו, אז הוא התחיל לטהר את בית המקדש, ואחר כך כתוב שבחודש השני הקריבו את הקורבנות, אבל לכאורה, כן, אם הוא כינס את כל כל הציבור, את הכהנים והלוויים, וסיפר להם את כל מה שקרה בזמנו של אחז, ושעכשיו הוא בא לתקן את המעוות, אז לכאורה, אז זה קרה לפני ניסן. ואם זה קרה לפני ניסן, אז הכתוב לא היה צריך לומר, הכתוב אומר, איך הוא אומר הכתוב? הוא אומר פה בדברי הימים ב' פרק כ"ט אומר, ויחלו באחד לחודש הראשון, איפה זה אומר? הוא בשנה הראשונה למולכו, סליחה, בחודש הראשון, פתח את דלתות בית אדוני ויחזקם. אומר, לכאורה, אם הוא כינס את הכהנים והלוויים, והם התחילו באחד לחודש הראשון לקדש את בית המקדש, זאת אומרת שהכינוס היה לפני ניסן. והרי אנחנו יודעים שבאחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים. אז אם באחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים, אז מה היה צריך לומר? שזה לא היה בשנה הראשונה למולכו בחודש הראשון, אלא בשנה השנייה. כי אם הוא כינס אותם לפני ניסן, ברגע שהגיע חודש ניסן, אז כבר זו השנה השנייה למלכותו. כן? כי ברגע שמגיע חודש ניסן, אז מתחילים למנות שנה חדשה למלך. ודבר נוסף, כתוב פה שעשו את הפסח השני בחודש אייר, כן? אז באמת, נשאלת השאלה, כן? למה באמת דחו את הפסח לחודש אייר? הרי לכאורה, אם רוב הציבור, אם רוב הציבור טמא, אז הפסח נעשה בטומאה, כן? יש משנה בפסחים, בפרק ז', בפסוק ו', המשנה אומרת, נטמא הקהל לרובו, או שהיו הכהנים טמאים והקהל טהורים, יעשה בטומאה. נטמע מיעוט הקהל, הטהורים עושים את הראשון והטמאים עושים את השני. זאת אומרת, שנכון שצריך אדם, כשהוא טהור, להביא את הפסח ולהקריב אותו, אבל מכיוון שעיקר המצווה היא באכילה, כן? ולא באהבה, אז אומרת המשנה בפרק ז' בפסוק, סליחה, במשנה ד' אומרת, הפסח שבא בטומאה נאכל בטומאה, כן? ברגע שרוב הציבור טמאים ומקריבים את הפסח בזמנו, אז אפשר לאכול אותו גם בטומאה. למה? שלא בא מתחילתו אלא לאכילה. זאת אומרת, הוא יכול לבוא בטומאה ולאכל בטומאה, למרות שיש קורבנות אחרות אסור להביא כשהאדם טמא. אבל ברגע שיש את העניין הזה של כרת, ויש את העניין הזה שרוב הקהל טמא, אז ברגע שרוב הקהל טמא,
או אפילו, אפילו שהקהל טהור, אבל הכהנים טמאים, אז אומרת, המשנה יעשה בטומאה. רק אם נטמא מיעוטו של הקהל, אז אני אומר שהטהורים יעשו את הפסח בניסן, והטמאים יעשו את הפסח באייר. אבל אם באמת רוב הקהל טמא, אז טומאה הותרה בציבור, טומאה הותרה בציבור, ולכן יעשו את הפסח בניסן, לא באייר. אם רוב הקהל טמא, עושים את הפסח בניסן. אם מיעוטו טמא, כן, אם נגיד יש את כל השבטים בארץ ישראל, ויש חמישה שבטים טמאים ושבעה טהורים, הטהורים יעשו בניסן, והטמאים יעשו באייר. אבל אם רוב הקהל או כולו טמא, או שאפילו רוב, אפילו כל הקהל טהור, אבל הכהנים טמאים, היות והכהנים צריכים לשחוט את הפסח, אני לא דוחה את הפסח לאייר, אלא עושה אותו בניסן. אז נשאלת השאלה באמת, למה הקריבו את הפסח באייר ולא בניסן? הרי הכתוב מעיד פה שהרבה אנשים אכלו אותו בטומאה. אמר שחזקיה אמר, אכלו אותו כשלא ככתוב, ואמר השם הטוב יכפר בעד. בשביל זה יש עוד משנה שאומרת שחזקיה המלך עשה שישה דברים. על שלושה הודו לו חכמים ועל שלושה לא הודו לו חכמים. הודו לו על זה שגירר את עצמות אביו על מיטה של חבלים, הודו לו על זה שכיתת את נחש הנחושת, והודו לו על זה שגנז את ספר הרפואות של שלמה המלך. ועל שלושה לא הודו לו, זה משנה בסוף פרק ד' של פסחים, קיצץ דלתות של היכל ושגרן למלך אשור ולא הודו לו. בהמשך נראה שמלך אשור בא לשעבד אותו, ואז הוא הוציא את הציפוי של הזהב מהדלתות של בית המקדש ושלח אותם למלך אשור כדי שיוכל להעלות לו מס, ולא הודו לו. למה לא הודו לו? כי לפי דרגת הביטחון של חזקיה היה פה חיסרון באמונה. סתם מגיחון העליון ולא הודו לו, כן, זה נדבר על זה יותר בהמשך, שהיה שם את מעיין השילוח והיה לו יציאה מחוץ לירושלים, סתם אותה כדי שלא יבואו אנשי אשור ויהיה להם מים לשתות. גם על זה לא הודו לו, כיוון שהיה צריך לבטוח בקדוש ברוך הוא. ודבר אחרון, אומרת המשנה, עיבר ניסן בניסן ולא הודו לו, כן? זה משפט שהוא לא כך ברור, ועל זה אומרת הגמרא במסכת ברכות, מה זה עיבר ניסן בניסן? מה עשה ניסן א' וניסן ב'? הרי כתוב, החודש הזה לכם ראש חודשים, ואין זה ניסן, ואין ניסן אחר ניסן. אז מה זה ניסן א', ניסן ב', עשה כזה דבר? אומרת הגמרא, לא. אומרת הגמרא, שהוא לא סבר כמו שמואל, ששמואל אמר שאם אדם רוצה לעבר את השנה, כן, להוסיף אדר ב', הוא רואה שהתבואה עדיין לא הבשילה, רואה שהאקלים עדיין חורפי, וצריך שפסח יהיה בחודש האביב, אז רוצה לעבר את השנה. אז היום יש לנו לוח, יש לנו לוח מסודר מזמנו של הלל השני, שהיה דור עשירי להלל הזקן, יש לנו שנים קבועות מעוברות, שנים קבועות פשוטות, יש לנו פרשיות שהן מחוברות בשנים מסוימות, פרשיות שהן נפרדות בשנים מסוימות, יש סימנים לכל שנה, מתי יכול ראש שנה, מתי פסח, יש כללים, לא עדו ראש, לא בדו פסח, לא גז עצרת, כל מיני כללים יש, זה הכל מסודר. אבל פעם היו מקדשים את השנה ואת החודש לפי הלבנה. כשרואים שנתחדש הירח, כן, הירח נעלם ואחר כך התחדש, אז נהיה מולד. אז נהיה מולד ואז אומרים שהחודש הבא מתחיל. אף פעם לא ידעו אם החודש יסתיים אחרי 29 ימים או אחרי 30 ימים. תמיד היו מחכים ליום האחרון, מסתכלים בשמיים ורואים, אין ירח, התחדש או לא התחדש. אם התחדש אחרי 29 יום, אז אומרים שמתחיל חודש חדש, והחודש הקודם היה חודש חסר. אם חיכו 30 יום ורק אז התחדש הירח, אז החודש הוא חודש מלא, ואז מתחיל חודש הבא. אף פעם אי אפשר להכריז את החודש מראש. עד היום אנחנו מכריזים את החודש מראש, אומרים, המולד יהיה ביום כזה, בשעה כזאת, כמה חלקים, ויחול ביום כזה וביום כזה, או יחול רק יום אחד. אבל פעם לא היה את הדברים האלה. פעם היו יודעים מתי יהיה ראש חודש, כשמגיע ראש חודש. אם עבר 29 יום והתחדש הירח, אז עושים ראש חודש. אם עבר 30 יום, אז עושים ראש חודש. אז אומרת הגמרא, שמואל סובר, אם הגיע למד באדר, כן?
ורוצה עכשיו לעבר את השנה. יכול או לא יכול? אומר שמואל, אי אפשר. למה? למד באדר זה כבר ראוי להיות ניסן. כן? הרי אחרי שעוברים 29 ימים, יש כבר אפשרות לקדש את החודש, אם באמת נראה הירח. אז אומר שמואל, ברגע שעברו 29 ימים מאדר, והגיע יום למד באדר, וחכמים עכשיו רוצים לעבר את השנה, אומר, זה בלתי אפשרי. למה? כי את השנה מעברים ומוסיפים לעוד אדר, כשעדיין אנחנו נמצאים בחודש אדר. אבל ברגע שכבר הגענו למצב שהחודש הזה יכול להיות כבר חלק מחודש ניסן, אז לא מעברים את השנה. זאת אומרת, גם כשרוצים לעבר את השנה, יש תאריך מסוים שאחריו כבר אי אפשר לעבר את השנה. אתה יכול לעבר את השנה באמצע אדר, אתה יכול לעבר אותה לקראת סוף אדר, אתה יכול לעבר אותה אפילו ב-29 לאדר. אבל אם הגעת ליום ה-30 לחודש אדר, והחלטת שהאקלים לא מתאים, עדיין יש גשמים, עדיין התבואה לא הבשילה, אני לא יודע מה, אבל צריך לעבר את השנה, זה כבר מאוחר מדי. כבר איחרו את הרכבת ולא מעברים את השנה ב-30 לחודש אדר. אז אומרת הגמרא, ככה שמואל סובר. וחזקיה, כן, אז שמואל סובר, הועיל וראוי להיות ניסן ביום הזה, כבר לא מעברים את השנה. אומרת הגמרא, שבא חזקיה וחלק עליו ואמר, לא אומרים הועיל, אני לא אומר הועיל. אם עדיין לא קידשו את חודש ניסן, אפילו כשאנחנו נמצאים בלמד באדר, זה עדיין נמצא בחודש אדר, ולכן אפשר לעבר את השנה. אז לכן, ברגע שבא חזקיה ועיבר את ניסן, כן? אז באו חכמים ולא הודו לו, לא הודו לו, כן? זה הייתה המחלוקת האם החודש החדש הוא נקרא ניסן או נקרא אדר ב'. לפי חזקיה זה היה נקרא אדר ב', לפי חכמים זה כבר היה ניסן. זאת המחלוקת שכן, זה הדברים האלה כתובים במסכת ברכות ומופיעים גם במסכת סנהדרין דף י"ב. בתוספתא בסנהדרין פרק ב', יש שם עוד דעה לגבי עיבור השנה. שם נאמר ככה, נאמר שם, אין מעברים את השנה מפני הטומאה. חזקיה עיבר את השנה מפני הטומאה, כמו שראינו שמרבית העם אכלו את הפסח שלא ככתוב, ועליהם התפלל חזקיה ואמר, השם הטוב יכפר בעד. ככה נאמר שם סתם בתוספתא. רבי יהודה אומר, אפשר לעבר את השנה מפני הטומאה, וכך עשה חזקיה, ומה שאמר, השם הטוב יכפר בעד, ביקש רחמים על עצמו. לא על הקהל שאכלו את הפסח בטומאה, אלא על עצמו שעיבר את השנה. רבי שמעון אומר, אפשר לעבר את השנה מפני הטומאה, אבל צריך לעבר אותה באדר, ולא בניסן, ומה שעשה חזקיה, זה שעיבר את השנה אחרי שכבר נכנס חודש ניסן. רבי שמעון בן יהודה אומר, טעה בכך שדחה את פסח לאייר. למה? כי כמו שראינו, ברגע שרוב הציבור טמא, אין צורך לדחות את קורבן הפסח, אלא מקיימים אותו בזמנו. אין עניין לדחות אותו לחודש אייר, כי כל מה שדוחים את פסח ראשון, כן, את חג הפסח לפסח שני, זה רק אם חלק מהקהל טמא, מיעוטו, או אפילו מיעוט גדול, אבל עדיין זה לא הגיע למצב של רוב. אבל ברגע שרוב הקהל טמא, או אפילו לא רוב הקהל טמא, אלא כהנים טמאים, במקרה כזה אין עניין לדחות את חג הפסח לפסח שני, ועל זה אמר חזקיה, השם הטוב יכפר בעד. כל זה נכתב גם בסנהדרין דף י"ב, רק ששם הגמרא מקשה, כן, אומרת הגמרא מקשה, שאם לפי רבי יהודה כן מעברים את השנה מפני הטומאה, אז למה חזקיה התפלל ואמר על עצמו, השם הטוב יכפר בעד? לכן אומרת הגמרא שמה, שצריך לומר, חסור ומחס רבי הכי קטן, אין מעברים את השנה מפני הטומאה לכתחילה, ואם עיברו בדיעבד מעוברת, ורבי יהודה סובר שגם בדיעבד לא מעוברת, ולכן חזקיה שעיבר את השנה מפני הטומאה, התפלל על עצמו, שאמר, השם הטוב יכפר בעד. כי לפי רבי יהודה, גם בדיעבד, אם עיבר את השנה מפני הטומאה, השנה לא מעוברת. אבל לפי רבי שמעון,
אפשר לעבר את השנה מפני הטומאה, אבל יש תאריך שאחריו כבר לא מעברים את השנה. מה התאריך האחרון לעיבור השנה? כ"ט באדר. אבל ברגע שהגענו ללמד באדר, או שהתחיל כבר חודש ניסן, ועכשיו הוא מחליט שהוא רוצה לעבר את השנה כי פסח לא יהיה בחודש האביב, אז אתה לא יכול לקרוא לו אדר. אתה לא יכול לקרוא לו אדר, זהו. זה כבר ניסן. ורבי שמעון בן יהודה אומר, ברגע שרובם טמאים, למה תדחה את הפסח מניסן לאייר? גם ככה אתה יכול לעשות את הפסח בזמנו, ואין צורך לדחות אותו, ולכן לשיטת רבי שמעון בן יהודה, ביקש חכמים על עצמו, שדחה את הפסח לאייר, ועל העם שאכלו אותו בטומאה גם בניסן. הר"ן אומר, שלמה באמת... חזקיה דחה את קורבן הפסח? בגלל שכשפתחו את בית המקדש לעבודת השם, ראו שם צורות של צלמי עבודה זרה, שהיו חקוקות על קירות בית המקדש. ולקח 16 יום עד שהסירו את הצלמים האלה מהקירות, ולכן חזקיה אמר שלא יעשו את הפסח בניסן אלא באייר. וגם הצפות בסנהדרין אומרים שבירושלמי מובא שמצאו את גולגולת ארוונה תחת המזבח. נחלקו אם זה ארוונה שמכר את הגורן לדוד או שזה היה זקנו. על כל פנים אומר מצאו שם את הגולגולת של ארוונה מתחת למזבח, ולכן דחו את ההקרבה של הפסח לאייר. ככה גם נכתב בירושלמי פסחים. בא רבי ראובן מרגליות ואומר שמה שקרה כאן, כן, זה באמת שחזקיה, מצד אחד אנחנו רואים שכתוב שעשו את הפסח בחודש השני, מצד שני אנחנו רואים כתוב שבחודש הראשון, לשנה הראשונה למלכותו, אז הוא בא ותיאר את בית המקדש, ולכאורה אם הוא הקהיל אותם לפני ניסן אז זה צריך להיות שנה שנייה. אז הוא בא ואומר כזה דבר, הוא אומר ש... למעשה, כמו שאמרנו, חזקיה קרא לניסן אדר ב', ומבחינתו הוא עדיין היה נמצא בשנה הראשונה למלכותו, הוא עדיין לא הגיע לניסן. הוא עיבר את, הוא הפך את ניסן לחודש אדר ב', וזה לא היה לפי רצון חכמים, ולכן כשאנחנו אומרים פה בדברי הימים שבחודש הראשון, בשנה הראשונה למלכותו, אז באו הלוויים ותיארו את המקדש, וגם הכהנים באו ותיארו את המקדש, זה לפי שיטת חזקיה. לפי שיטת חזקיה עדיין הוא נמצא איפה? בשנה הראשונה למלכותו, כי בשבילו עכשיו זה לא ניסן, זה נקרא חודש אדר ב'. אתה קורא לזה חודש הראשון כי הוא כבר נכנס לניסן, כן? הוא נכנס לניסן והוא עיבר אותו. אז עכשיו באו חכמים ואמרו, או שבכלל אין אפשרות לעבר את השנה מפני הטומאה, וגם אם אתה מעבר את השנה, אתה צריך לעשות את זה לפני שאתה נכנס לניסן. וברגע שאתה נכנס לניסן או מגיע ל-30 של אדר, אז ראוי לעשות לניסן, כבר אתה לא יכול לעבר את השנה. מה שכתוב אחר כך בחודש השני, לכאורה לפי חזקיה זה היה חודש ניסן, זה לא היה חודש אייר, אבל פה אומר שזה כבר לפי דעת חכמים. מה שנאמר בחודש השני זה לפי דעת חכמים. לפי דעת חכמים אמרו לו, אתה עיברת את השנה ובשבילך אתה חושב שאתה נמצא בחודש ניסן? לא, עכשיו אתה לא נמצא בחודש ניסן, אתה נמצא בחודש אייר. ולכן מה שעשית לא עשית טוב. למה? כי אתה עיברת את השנה שלא בזמנה. עיברת את השנה שלא בזמנה. אז לכן, למרות שאתה קורא לזה ניסן, מבחינתך אתה חושב שקיימת את הפסח בזמנו, אבל אנחנו אומרים לך שאתה לא בזמנו. אתה נמצא עכשיו בחודש אייר, ואתה דחית את ההקרבה מחודש ניסן לחודש אייר, ועיברת את השנה שלו לצורך, שלא קדים, לכן חלקו עליו. בא רבי שמעון בן יהודה אומר בכלל, לפי מה שחכמים אומרים, שמדובר פה בחודש אייר, וחזקיה דחה את קורבן הפסח מניסן לאייר בגלל הטומאה, אז אומר, לא היית צריך לדחות, כולם טמאים, רובם טמאים, תקריב את הקורבן בזמנו, למה היית צריך לדחות אותו? ולכן אמר, השם הטוב יכפר בעד.
הרמב״ם כותב בפרק ד' מהלכות ביד מקדש, הוא כותב דבר שנראה קצת תמוה. מצד אחד הוא כותב, אין מעברים את השנה לכתחילה מפני הטומאה, אלא אם הציבור רובו טמא עושים את הפסח בזמנו, זה דבר אחד שהוא כותב. דבר שני כותב, חזקיה עיבר את השנה בלמד באדר, שהיה ראוי להיות ניסן, ולכן ביקש רחמים על עצמו לעל החכמים שהסכימו לו. כן? זאת אומרת שהיו כאלה שהסכימו לו, כי כתוב שהוא התייעץ עם הקהל ועם השרים ועם כל מיני זה, אבל לא, לא, לא כתוב שכולם הסכימו לו, כתוב שהם הסכימו לו, אבל מה עם החכמים? באמת החכמים, חלקם לא הסכימו לו. שואל הכסף משנה, שאלה פשוטה. אתה לכאורה הרמב״ם מתחיל בשיטת רבי יהודה, שרבי יהודה אומר, אין מעברין את השנה מפני הטומאה. ואתה ממשיך ברבי שמעון, שרבי שמעון אומר, שהיה אפשר לעבר את השנה, רק עיבר אותה אחר הזמן, עיבר אותה בלמד בניסן. אז תחליט, אתה פוסק כמו רבי יהודה, או פוסק כמו רבי שמעון. הרמב״ם, כל מילה שכתובה בו, שכולה עומדודה. אם אתה סובר כמו תנא אחד, סימן שאתה סובר שלך כמו. אם אתה סובר כמו תנא אחר, אך כמו. אתה מביא שתי תנאים חלוקים, וכותב את שניהם, זה לא גמרא שאתה מביא את כל הדעות של התנאים, אתה מביא שתי דעות, ואת הדעה השלישית הוא לא הביא, את הדעה של רבי שמעון בן יהודה, שלא היה צריך לדחות את הפסח בגלל שזה היה, את זה הוא לא מביא. הוא מביא רק את רבי יהודה ורבי שמעון, איך אתה מביא גם את רבי יהודה מצד אחד, שרבי יהודה אומר, אין מעברין את השנה לכתחילה, ומצד שני אתה אומר, כמו רבי שמעון שעיבר, אבל לא עיבר בזמן, וגם שואל, אם אתה אומר שאפשר לעבר, רק הבעיה הייתה שלכתחילה לא עושים את זה, אז למה ביקש רחמים על עצמו? הרי בדיעבד, כן? אפשר לעבר את השנה. אתה אומר, לכתחילה אי אפשר, אבל בדיעבד אפשר, אז למה ביקש רחמים על עצמו? אומר הכסף משנה, תירוץ פשוט, אומר, שמה שלא צריך לבקש רחמים על עצמו זה שיטת רבי שמעון, כי לרבי שמעון אפשר לעבר את השנה מפני הטומאה, רק שהיה צריך לעבר אותה בזמנה, לא אחרי הזמן, היה צריך לעבר אותה עד כ"ט באדר, לא בלמד באדר. לפי רבי יהודה לכתחילה לא מעברים את השנה, אז אם לכתחילה לא מעברים את השנה והוא עשה דבר שהוא לא לכתחילה, אז הוא אמר השם הטוב יכפר בעד, כי עשה דבר שלא היה צריך לעשות לכתחילה, ואומר הכסף משנה, באמת היו פה שתי בעיות. קודם כל, עשה דבר שלא עושים לכתחילה, לא מעברים את השנה מפני הטומאה. זה כמו רבי יהודה. דבר שני, בפועל, עיבור השנה קרה אחר הזמן, קרה בלמד באדר. כיוון שקרה בלמד באדר, גם בדיעבד זה כבר בעייתי. יש פה שתי בעיות. אחת, עצם עיבור השנה מפני הטומאה, שלא צריך לעשות את זה, כי ברגע שרוב הציבור טמא, אתה יכול לדחות את הפסח לקורבן שני. לא לדחות, אתה יכול לקיים את הפסח במועדו, כי ברגע שרוב הציבור טמא, או אפילו הציבור טהור, אבל הכהנים טמאים, אתה יכול לעשות את הפסח בזמנו. דבר שני, גם אם עברת את השנה, כן, הלכת על הבדיעבד, בסדר, טוב, אני אעבר את השנה. אבל יש תאריך יעד לעיבור השנה, אתה לא יכול לעבר את השנה ברגע שנכנסת ללמד באדר, כי למד באדר כבר ראוי להיות ניסן. נכון, רק אומר, גם אם אתה רוצה, באים חכמים ורואים באמצע חודש אדר שעדיין המזג האוויר, התבואה לא הבשילו, לא זה, כן? אז הם יכולים להוסיף עוד חודש. אומר, מתי אתה יכול לעשות את זה? עד כ"ט באדר. ברגע שאתה כבר מגיע ללמד באדר, זה כבר יכול להיות ניסן. זה כבר יכול להיות ניסן, אתה לא יכול עכשיו להחזיר את הגלגל האחורנית, להגיד, עכשיו אני מוסיף עוד חודש לשנה. זה הלוח שלנו, זה הלוח שלנו. פעם לא היה לוח, פעם לא היה לוח. היו יכולות להיות שנים מעוברות גם אחד אחרי השנייה. היו יכולים להיות חודשים מלאים או חסרים אחד אחרי השני. המשנה אומרת שאין מוסיפים יותר משמונה חודשים מלאים בשנה, ולא פחות מארבע. יש בין ארבע לשמונה חודשים מלאים שאפשר לעשות, לא יותר, לא פחות. אבל לא היה אחד מלא ואחד חסר כמו עכשיו. את כל הלוח שיש לנו עכשיו תיקן הלל השני, שהיה דור עשירי להלל הזקן, בגלל שכבר לא היה סנהדרין, וכבר לא היה אפשרות לקדש לפי הלבנה, התמעטו הלבבות ורבו הצרות, לכן הוא עשה לוח מיוחד, שללוח הזה זה הלכה למשה מסיני, זה לא לוח שהוא עשה אותו מהבטן שלו, כל החשבונות האלה הם הלכה למשה מסיני, ויש כללים קבועים,
ראש חודש, פסח לא יכול לחול ביום ראשון, או ביום רביעי, או ביום שישי, וראש שנה, סליחה, ביום שני, רביעי ושישי, ראש שנה, לא עדו ראש, לא גז, עצרת, כן? אף פעם שבועות לא יחול ביום שלישי, או ביום חמישי, או ביום שבת, וכן הלאה, יום כיפור, יש להם ימים מיוחדים, תשעה באב, עשרה בטבת יכול לחול ביום שישי, לעולם לא יחול בשבת, כל זה בגלל שיש לנו לוח מסודר. לפי הלוח המסודר הזה, אז יש לנו כל 19 שנה, 7 שנים מעוברות. גם השנים האלה מעוברות בזמנים קבועים. השנה השלישית, השישית, השמינית, ה-11, ה-14, ה-17 וה-19. לפעמים זה כל 2 שנים, לפעמים כל 3 שנים, הכל לפי העניין. כל זה הלוח שעשה הלל השני, והלוח הזה יהיה עד שיבוא המשיח. ברגע שיבוא המשיח נחזור לקדש לפי הראייה. אבל, אז לכן, ברגע שאתה רוצה לעבר שנה, אתה יכול לעשות את זה עד שאתה מגיע לכפתת באדר. ברגע שהגעת ללמד, זה כבר ראוי להיות ניסן, אתה לא יכול להחזיר את הגלגל האחורנית ולהגיד, עכשיו יהיה אדר ב'. לא, זה עכשיו כבר ניסן, די. אתה לא יכול לעשות את זה. זאת הייתה הטעות של חזקיה, ולכן אמר, השם הטוב יכפר בעד, ולכן לא הודו לו חכמים. ברוכים תהיו, בכבוד הרב.